את הקטע שלי אתחיל בסיפור חשוב על חלוקת התקציב לוועדות אצלנו ביישוב. אמא הלכה לתמוך כמו תמיד, ולטובת ועדת הנוער שלנו להעיד. תוספת קטנה הם רצו, כך היא מספרת. להחזרי נסיעות לרכזים, לא מיותרת. וכמובן שמולם כמה התנגדות. שאני אשלם בשביל הנוער, איזה שטות. אני מבוגר, לי זה מיותר, אני לא פרייר. אחריהם קמו אנשים אחרים. וכמובן שאיני אומר שהם רעים, וביקשו תוספת פי 3 מתקציבם הקיים. אבל למה אתם צריכים את כל זה? ככה, סתם. אתם מבינים שזה יגרום להעלאת המיסים. שכל תושב יצטרך להוציא מהכיסים כסף שישמש לדברים לא ברורים. גם לנו מגיע, אתם לא מבינים. אנחנו לא איזה פריירים. פריירים. הייתי שולח אתכם לחפש הגדרה באבן שושן, אבל אני פשוט יודע שחבל על הזמן. זו מילה שנכנסה מהסלנג לחיינו, ומאז אנחנו לא יכולים לחשוב בעצמנו. כי כל מה שאנחנו רואים לנגד עינינו, זה איך להראות שפריירים? איננו. אני לא פרייר, אז אעקוף בכביש. אני לא פרייר, אז לא אעזור לאף איש. את הכלים לבד בחיים אני לא שוטף. איזה, שאני אשפשף. בשביל להרים לכלוך אני לא אתכופף. בין 2 ל-4 אני כן אתופף. את הממתק האחרון אני הוא זה שחוטף. למה שאני אקח אחריות ולא אחר? למה לי להתחשב בחבר, במהגר, בשוטר, במוכר? כי בחברה שלנו לקיחת יוזמה נחשקת בערך כמו שומה. ועזרה לזולת מבוקשת ממש כמו סלט. והכי עצוב בכל הסיפור, שרק בישראל המושג פרייר תפור. כי בחברה שלנו אדם לאדם זאב. וכל פעם שעל זה אני מדבר, כואב לי הלב. כי בחברה כזו איך אפשר להתחבב, להתאהב, להתחשב, כשכל אחד רק על עצמו חושב. וזו הסיבה למה אין לנו חוק בסה כמו באלבניה. ולמה לא נקי ברחובות כמו נגיד ברומניה. זה למה העוני גבוה ואיכות החיים ירודה. ומהארץ שלנו יש כזאת ירידה. אבל לכאן לא הגעתי רק אתכם לדכא, אלא גם את המצב לנסות ולרפא. כי זה מצב עגום שיחסית קל לשנות. אני לא דורש פה את הארץ לחלק לשתי מדינות. זה שינוי קטן שיכול להתחיל הכי בקטן. נפסיק להסתכל על הפרייריות כבזבוז זמן. כי להיות פרייר בסך הכל אומר שאתה לא חושב רק על עצמך. ושלחשוב על האחר לדעתך זו לא תרחה. ננסה ביחד קצת יותר יוזמה לקחת. ואת הראש על עצמנו להוציא מהתחת. כשמבקשים עזרה נפסיק לשאול למה דווקא אני. נתחיל לשאול איך אני יכול לעזור. נתחיל בזה ונשנה את האזור. אחר כך נתקדם לשנות את המדינה. ואולי בסוף נצליח ליצור חברה שונה. חברה עם קצת יותר חמלה וחברות, אחריות, אכפתיות וסבלנות. ופשוט נפסיק על כל מעשה קטן להתחשבן. אמן.